של תורה יחמי ודאי אדם לא יפה. אני מקווה שברוך השם המצב נרגע, מאוד דאגתי לכם השבוע שעבר ו נדבר קצת על זה. אבל לעת עתה אני רוצה להסביר קצת את פרשת השבוע וכמה אנחנו צריכים ממש להתחזק וכמה יש ללמוד מפרשת ויקהל ופיקודי. הם ממש פרשיות שיש בהם הרבה נושאים, אבל יש בהם דברים שעד כמה האדם צריך להרגיש את הדברים כדי באמת להרבות את היראת שמיים עליו. ראשית כל, רבותיי, מה הסיבה שמשה רבינו מקהיל את כל בני ישראל ומתחיל לדבר להם על שבת? זו שאלה ראשונה. והשאלה השנייה, הרי כל מטרת הויקהל הזה כדי לדבר להם על להביא תרומה, שכל אחד יביא תרומה לבניין המשכן. וכאן משה רבינו מתחיל לדבר על שבת ואחר כך מתחיל לדבר על הבאת התרומות וכו' וכו' וכו'. זה השאלות בנוגע לפרשת ויקהל. בנוגע לפרשת פיקודי, לקראת הסוף של פרשת פיקודי כתוב, והיא בחודש הראשון בשנה השנית באחד החודש הוקם המשכן. אבל איך הוקם? ויקים משה את המשכן. כתוב הוקם, משמע שהוא הוקם מאליו. אבל אחר כך כתוב ויקים משה את המשכן ויתן את אדנה וישם את קרשה ויתן בריחה ויקים את עמודיו. ורבותיי, פה בהרבה ספרים ראיתי וזה מובב במדרש שפה היו מעצי ניסים. מה מעצי ניסים שהיו? שבאמת לא היה אפשרי להקים את המשכן. להקים את המשכן זה היה דבר קשה מאוד. להקים משכן כבד, שוקל כמה טונות, שמשה רבינו הקים אותו, זה דבר שהיה קשה מאוד. אפילו משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איך אני יכול להקים את המשכן הזה? הוא כבד, כי הקדוש ברוך הוא רצה שזה יקרא על שמו. והקדוש ברוך הוא ממש אמר למשה, רק אתה תקים אותו, אם זה לא אתה, אף אחד לא יכול להקים אותו. עם כל זאת, זה לא עניין, זה כבד. וחזל אומרים שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה רק תיגע והוא יקום מאליו. אז לכן, אולי זו תשובה לשאלה הראשונה על הוקם המשכן. והיא בחודש הראשון בשנה השנית, באחד החודש הוקם המשכן. הוקם מאליו. הוקם מאליו. זאת אומרת שמשה רבינו רק היה נוגע, וזה היה, אבל אחר כך כתוב, ויקם. זאת אומרת שזה נקרא על שמו, זה המשכן נקרא על שמו של רבינו. אבל רבותיי, על זה רבותיי יש לי שאלה. מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא רצה שרק משה רבינו יקים את המשכן? מדוע שלא יהיה אנשים אחרים שיקימו אותו? אני רוצה להגיד לכם, רק תתארו לכם שולחן סלון. שולחן סלון הוא כבד, צריך שני בני אדם להקים אותו. תתארו לכם 48 קרשים, הכובד משקל של כל אלה הקרשים. היה כבד, כבד מאוד. ואנחנו רואים רבותיי שמשה לבדו הקים את זה. זאת אומרת, הכל בסיעת הישמעיה, אבל עם כל זאת, מדוע? מה הסיבה? מדוע הקדוש ברוך הוא רצה שמישהו יעזור לו? וחוץ מזה רבותיי, מה כל העניין של המשכן? אז רבותיי שלנו הרבה שאלות. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. אז אם שכנתי בתוכם, בשביל מה אתה צריך את המשכן? רבותיי, כל אלה שאלות, אפשר לשאול הרבה שאלות, אבל רבותיי, אנחנו רבותיי רוצים רק להבין כמה,
אלה נקודות. ראשית כל רבותיי, בואו נתחיל מהפרשת ויקל. רבותיי, תאמינו לי רבותיי, זה חסד השם שהבנתי משהו. אני לא גאון, אני לא רב, לא רבי, לא אפס, אבל רבותיי, לפעמים כשעושים איזה מצווה במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה. כי ישחה ועמלקה. אז המתנה שהקדוש ברוך הוא נותן, תלוי מה אתה אוהב. תלוי מה אתה אוהב. מי שאוהב כסף, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו כסף. מבין שהאדם לא אכפת לו מסחר המצווה, רוצה כסף. אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו כסף. אבל צריך גילוי דעת שאתה לא רוצה שכר בעולם הזה. צריך גילוי דעת. וכשהקדוש ברוך הוא רואה ומבחין באדם שבאמת הוא מגלה את דעתו ורצונו לא רוצה שכר בעולם הזה. כי שכר בעולם הזה מליקה. מה זה ליקה? מה תעשה בו? אתה רק תשאיר אותו. אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך שכר אחר בעולם הזה, ושכר גדול לעולם הבא. אחרי 120 שנה. אז רבותיי, אתמול באמת עשיתי איזו מצווה שישבה במסירות נפש. כי עכשיו אני נמצא בניו יורק. והייתי צריך ללכת לדרוש באיזה מקום, והייתי מאוד עייף. אז הלכתי ודרשתי, ממש הלהבתי את הקהל במשך שעה. ואחר כך ממש כמעט התמוטטתי וחזרתי לישיבה. ואז התחלתי במצע הסעודה, נזרק מפי שאלה. למה התורה מתחילה מויקל? ותראו רבותיי מה גיליתי. גיליתי שכשיש אחדות, כשבני ישראל, משה רבינו הקהיל אותם, כולם, ויקל משה, כולם היו שם, ממש כולם היו שם. אז רבותיי, כשיש אחדות, שכל בני ישראל מסביב לרב, מסביב למשה רבינו, משה ישפר כאמרת, משה היה ממש, היה קרנו אור פניו, ממש אין לנו שום השגה איזה אילות אישה היה משה רבינו. והיה כהל משה, בוודאי שרצה להתדבר להם על בניין המשכן, אבל משה רבינו הרגיש משהו. מה הרגיש? הרגיש את היות כבקה. רבותיי, המילה של ויקהל, אם תסתכלו על ויקהל, תסתכלו שם, יש יות כבב. והקוף זה יות כבב. הרבה פעמים אנחנו אומרים, קוראים לכה, הכה. אז זאת אומרת, כשיש רבותיי ציבור, וכולם באחדות, גדולים, קטנים, כולם, אנשים, נשים, טף, כולם באחדות, אז יש שם מציאות השראת השכינה. יש שם הקדוש ברוך הוא. משה בן עליו השיום ירד מהר סיני, והקיל את בני ישראל לדבר להם על המשכן. אבל רבותיי, ראה שאת הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, ויקהל, היות כבבקה. ולכן רבותיי, הלמד זה הלימוד. מיד התחיל ללמד להם על הלכות שבת. למה שבת? כי שבת זה עניין של אחדות. שבת אף אחד לא עובד. אולי באמצע השבוע כל אחד תרוד, כל אחד בעסקיו. ביום שבת, עם ישראל באחדות. אז משה רבינו אומר להם, איי, אפשר איש מושג שאפשר להיות באחדות אפילו באמצע השבוע, אפילו שזה לא שבת. כמו היום, הרי עכשיו כשמשה רבינו הקהיל אותם, זה לא יהיה שבת, ומשה רבינו התחיל לדבר על שבת. זאת אומרת, אומר להם, תראו, כשיש אחדות, יש מציאות של הקדוש ברוך הוא, יו"ד כו"ד כה, יש מציאות של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים רבותיי, שהמציאות של הקדוש ברוך הוא, בגדול היא בשבת, אשר בא אלוקים לעשות, וישבו את הישועי, ונפש, שזה הקדוש ברוך הוא גם הוא שובט, אז יש לו יותר זמן, אלא שהקדוש ברוך הוא אפשר להרגיש אותו עוד יותר ויותר בשבת. אז משה רבינו ממש אומר להם, הצורה לבנות את המשכן שזה בחינת האדם,
זה אך ורק כשיש אחדות. ולא רק כשיש אחדות, אלא כשיש בורא עולם, בלחם. אז רבותיי, נמצא רבותיי שלמעשה, המציאות של הקדוש ברוך הוא היא יותר שייכת, יותר מציאותית כשיש אחדות. ויקהל יודקה ובקה. וכמו שאנחנו יודעים שבשבת יש יותר השגה של אחדות, כמו שאנחנו אומרים שבת שלום, אבל הוא אומר אפילו באמצע החול, אפילו באמצע השבוע, אפשר שכל אדם ילך לעבוד, ואפשר שלא נהיה כולנו ביחד, וכשיש אחדות, זאת אומרת שהאדם תמיד מוכן להיות עוזר לזולת, אז זה יכול לגרום שהקדוש ברוך הוא נמצא. ממש רבותיי, זה מבהיל. זה מבהיל. ועכשיו אנחנו מבינים מדוע משה רבינו מתחיל לדבר להם על שבת. שוברת שהקשרות, שהרי כל עניין מטרת המשכן, זה להשראת השכינה. זה מטרת המשכן. ואז משכן שחלתי בתוך, אז יש עניין אחר. במקום משכן, כשיש אחדות, אז יש יותקבב כעס, יש השראת השכינה, גם כמו היום. היום אין לנו בית המקדש היום. אז איך אפשר, איך היא תמצא שהקדוש ברוך הוא בינינו? איך היא תמצא שהקדוש ברוך הוא בינינו כשיש אחדות? תראו רבותיי, כשיש מלחמה, כולם באחדות. למה? כי זה נוגע לחיים של האדם. זה נוגע, כי אי אפשר לדעת במלחמה מי יכול למות. אז לכן כל אחד עוזר לשני במלחמה. אבל יש עניין רבותיי, אפילו כשאין מלחמה, יש עניין שצריך להיות, רבותיי, צריכים לדעת, רבותיי, שפעם אמרתי שהעניין של שבת הוא חשוב מאוד. למה חשוב מאוד? כי זה קצת שובר את השבוע. כי רבותיי, האדם, השגרת החיים של העבודה של השבוע יכול להביא את האדם לידי הרגל. אז בא השבת והמנוחה. כשבא השבת ואתה לא עבד, ואתה תענג על השם אלוקיך וכו', אז באמת, אז אתה שובר את עניין הרגל, אז אתה מתחזק, במשבת, אתה נשפע בקדושה של שבת, הנשמה יתרה, וזה נותן לך כוח, דחיפה, למשך עוד פעם, למשך השבוע, איך להתחזק בעבודת השם. כדי שאדם לא יבוא לידי הרגל. רבותיי, לפי זה, לפי המצב הזה, אני התחלתי להבין מה העניין של ויקם, משה. הרי רבותיי, בואו נחשוב קצת, כולנו נחשוב קצת. מה הייתה הסיבה, מה הייתה המטרה של בניין המשכן? ועשו משכן ושכנתי בתוכם. רבותיי, המשכן הוא היה צריך להיות דוגמה איך האדם יזכת עצמו להיות משכן לקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים רבותיי את המשכן, את כליו, את אדניו, את קרשיו, את עמודיו, את ירחיו. אנחנו רואים את המשכן, איך שמקימים אותו, מפרקים אותו. רואים המשכן. רואים רבותיי גם הצדיק. אני רבותיי, אני אגיד לכם, לא יודע אם מותר לי להגיד לכם או לא, בחיים שלי תמיד יש לי רב. תמיד יש לי רבי, יש לי רב. שתדעו את זה רבותיי. אז היו לי רבותיי הקדושים שנפטרו. ברוך השם נשאר לי עוד רב, שהשם ישמור אותו, רב קופמן שליטה, הוא בגיל 88 אני חושב. ממש אני, פעם בשנה אני רואה אותו. ואני יודע, עובדה שאני יודע שהוא חי, השם יאריך ימיו, אז אני יודע שיש לי רבי. אבל ברוך השם, בינתיים, מאחר ואני הייתי בא לארץ הרבה פעמים, אז אני עשיתי לעצמי, כמו שכתוב, עשי לך רב. עשי לך, צריך לעשות. אפילו אם אין לך, תעשה לך, אתה חייב. למה זה חשוב שאדם, אם מרגיש שיש לו רב, אז הוא מתבטל. אבל אדם שחושב שאין לו רב, אז הוא חושב, זהו, זה אני אמלוך. הוא חושב שאין לי רב. העובדה שהאדם אומר, אין לי רב, זה כבר גאווה. והיה לי רב לפקוביץ' עליו השלום. באב אומרת הרבים הוא נפטר. כששמעתי שהוא נפטר, אמרתי, אז מי יהיה הרב שלי עכשיו? את מי אני אחפש? זה חשוב לי לנשק ידיים של מישהו, חשוב לי להתבטא לפני מישהו. אני רוצה להגיש שרק אנשים
מכבדים אותי ואני, אין לי אחד למי אני יכול לכבד. פעם היה לי אבא, פעם היה לי רב שמי, פעם היה לי רב חיים שמואל, פעם היה לי רבינו גרשון, פעם היה לי זה, פעם... ועכשיו חסר לי. אז ודאי אני מחפש. אני מחפש. אולי אני אמצא, אני לא עוד לא. אני מחפש, אבל בינתיים עד שאני לא מוצא, אז אני מוצא במשה רבינו, הוא הרב. בתורה הקדושה מוצאים את הרבה. בתורה הקדושה. מוצאים. תראו רבותיי, דוד המלך. גם דוד המלך שהיה ראש הסנהדרין, והיה מי לנו גדול, הוא מקרב הרי ועת לי הקדוש ברוך הוא, מי לנו גדול מדוד המלך עד היום הזה. בגלל שלמד דבר קטן מאחיתופל, קראו לו אלופי, רבים, יודעי, כערכי, שמעי בן גרה, למד ממנו בשיעור, היה לו גם ארבונו של עולם. זה מבהיל, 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 שדוד המלך, דבר קטן שלמד, למה כי דוד היה חשוב אצל דוד המלך שהיא לו רב. חשוב למה, למה צריכים רב? כך שהאדם ידע שיש מישהו ממעל לו. אחרת האדם יכול לבוא לידי שגרת החיים, ושגרת החיים היא הדבר הכי מסוכן. רבותיי, מאחר והמשכן הוא דוגמה, הוא דוגמה. מהמשכן האדם צריך, המשכן צריך להיות הרבה של האדם. מהמשכן, איך שהיו, איך שהייתה שם עבודת השם במשכן, הכלי וכל הכרח האדם, לרמח ברגב שסגידה, יהיה עובד את הקדוש ברוך הוא, לא בשגרת חיים, אלא בעוז את העצמות לה, כמו מי כמוך, כמו, כל עצמותיי תאמר להשם מי כמוך כל הזמן, כל עצמותיי תאמר להשם מי כמוך, מי כמוך כל הזמן. לא שכבר האדם יגיד, יבוא למצב כבר, עצמותיי יודעים מזה הקדוש ברוך הוא, לא, אתה עוד לא יודע, מי כמוך, אני עוד לא יודע, כל עצמותיי, איי, איי, הגיע לי את היום משהו, מי כמוך, מי כמוך, מי כמוך, מי כמוך, מי כמוך, זה כל שבת אנחנו חוזרים על זה. אז רבותיי, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה מהמשכן. כשהוא רצה רבותיי שממשה רבינו ילמדו דבר. תראו רבותיי, חזר אומרים שמשה רבינו היה מפרק, בונה ומפרק במשך שבעת ימים. שבעת ימים היה בונה ומפרק את המשכן, היה משמש בכהונה גדולה, היה אדם זקן, ובאיזה זריזות, איך היה רץ פה, שם, פעם, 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 כדי לבנות את המשכן. עד שהיה בונה אותו, היה צריך לפרק אותו. לא יודע כמה, תתארו לכם רבותיי, לבנות משכן, זה ייקח כמה ימים. מה הסיניסטים היו שם? אז מה העניין פה? העניין פה שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד לבני ישראל, כמו שפעם אביב אמר אמרתי לכם, כדי לבנות את האדם, כדי שאדם יבנה את עצמו, זה לא בקלות. האדם ייקח לו הרבה זמן. צריך מעשי ניסים. שהאדם לא ידבר לשון הרע, שהאדם יקדיש את הגוף שלו, קדיש עצמך במוטלה, לקדיש את המוחות, את הלב, לקדיש את האיברים, זה לא דבר קטן. להיות באחדות, שתזכה להשרת השכינה, ויקהל, להיות כבבקהל, ללמוד מזה, זה לא דבר, זה לא דבר שהוא קל. זה דבר שהוא קשה מאוד, צריך סיעת הישמעיה. אז משה רבינו היה צריך להיות הדוגמה. ממשה רבינו ללמוד, שאדם לא יתרגל בעבודת השם. תראו משה, במשך שמונת הימים, ואלה שמונת הימים, כך הוא עבד את הקדוש ברוך הוא במשך כל החיים שלו. תראה, שמונה ימים, בוא נפרק, עובד את הקדוש ברוך הוא יומם ולילה, בלי, וכל יום, בכוחות חדשים, בלי עצלות, בלי שיבוא למצב של הרגל. רבותיי, זה חשוב, כי רבותיי, קשה מאוד, שאדם לא יבוא לידי הרגל. רבותיי, מי אומר לכם שאנחנו בטוחים כשאנחנו באים להתפלל בבוקר, שאנחנו מרגישים, שאנחנו באמת התפללנו ברמה חיבני של סגידים? יהודי אחד שאל אותי אתמול, כך אמר לי, הוא רב, פה בניו יורק, אמר לי, רבי דוד, אני מתפלל, לא מרגיש את התפילה. מניח את התלית, את התפילין, אני לא מרגיש כלום, רבי, מה הולך כאן? אז ודאי, רבותיי, הבנתי אותו. הבנתי אותו, אז דיברנו כמה זמן על איך להרגיש את הקדוש ברוך הוא באמצע התפילה. אז אמרתי, אולי אתה התרגלת.
ודווקא מהתורה אנחנו לומדים שממשה רבינו, שמשה רבינו עליו השלום, הצורה איך בנר ופרק את המשכן, זה ממש בקדושה ובטהרה, שימש בקדוש, בכהונה גדולה במשך שבעת הימים, וכך היו כל החיים שלו. עבד את הקדוש ברוך הוא בלי, ממש בלי עניין של הרגל. וזה לכן הרבותיי, מאחר והאדם הוא המשכן, ובו תשרי השכינה, אז איך השכינה יכולה להיות שורה בגוף שהוא עובד את השם ברגילות? מצוות תורה מלומדה, בהרגל. זה דבר שלא יכול להיות. ודאי לא יכול להיות. זה בעיה גדולה. אז לכן היה צריך לראות את משה רבינו, איך עובד את הקדוש ברוך הוא בלי הרגל, ולקחת ממנו כוחות. וכוחות ממנו ללמוד, נשפע, איך להיות משכן של השכחת השכנה. תסתכלו רבותיי, אם יש לכם זמן, על הויקם משה. תסתכלו מה אומר שם בעל התורים. ויקם משה את המשכן, משכן לא נאמר אלא המשכן, לרבות משכן של מעלה, דיתה בפסקתה של ציבה הקדוש ברוך הוא למלאכים של מעלה, להקים משכן למטה. אז המשכן זה כנגד המשכן למעלה. אתם מתאים לכם רבותיי, כשאנחנו באים להתפלל, ואנחנו עושים את עצמנו כמשכן, להיות עובדים את הקשר הגוף שלנו, הרי באותו רגע גם למעלה, אנחנו רבותיי, ממש כנגד, אנחנו גם למעלה, אנחנו מעוררים המשכן למעלה, מלאכים למעלה, כמו שאנחנו אומרים בקטע, מלאכים המון למעלה, עם המחייס הקיבוץ למטה, יחד כולם קדושי חלל לשליש וכדבר. רבותיי, זה מבהיל. עד כמה אדם, עד כמה התביעה על האדם שלא גרם שתפילתו תהיה מכוונת נגד התפילה של למעלה, המשכן של למעלה. השם ישמור. אולי לפי זה אני תירצתי שאלה עצומה על אלה פיקודי כמו שכתוב בהתחלת אלה פיקודי המשכן, משכן העדות. מה הפשט? למה לא נכתוב אלה פיקודי משכן העדות או אלה פיקודי המשכן העדות? למה אלה פיקודי המשכן, משכן העדות? אלא חשבתי רבותיי, עד כמה אדם צריך להיות פוקד את עצמו, מוכן להיות כנגד המשכן שלמעלה, שיהיו, וזה רק דרך משכן העדות. המשכן העדות, המשכן למטה, שאדם יתכונן, לכן חזל אומרים שחסידים ראשונים מתכוננים שעה לפני התפילה וכו' וכו', כדי להתכונן להיות כנגד המשכן שלמעלה. זה מבהיל רבותיי, זה מבהיל. לכן רבותיי, זה לא קל, זה לא דבר קל, אבל הקופנים רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר משה רבינו, אתם תתחילו ואני אעזור. ממשה רבינו, מי אני דוד פינטו? מי אני בכלל שאני משכן לקדוש ברוך הוא? מי אני? מי אני שאני יכול להתפלל כנגד המשכן למעלה? מי אני בכלל? כן, יש תנאים, אחדות. כשיש אחדות כבר אתה בא לעצמך, הקדוש ברוך הוא איתך. כן, ואחר כך, אז אתה תתחיל, הקדוש ברוך הוא יעזור לך, תתחיל. נכון, יש הצערה, לא להשם עוזר לו, אינו יכול לו. היצרה, הוא לא יכול לסבול לאדם שרוצה להיות משכן לקדוש ברוך הוא. הוא לא יכול לסבול את זה. אבל תתחיל. להפך, היצרה רוצה בדווקא שאדם יתפלל לקדוש ברוך הוא, כי מצד אדם לא מדע, זהו, זה מתוך הרגל. אז מה עולה חכם בתקנתה מזה מתוך הרגל? מה הרווחתי בזה? כלום לא הרווחתי. כלום לא הרווחתי. לכן רבותיי, תסתכלו טוב על הפסוק. ויקים משה את המשכן, ויתן את אדניו, וישים את קרשיו, ויתן את בריחיו, ויקים את עמודיו. ממש זה מבהיל. ויקים משה את המשכן, ויתן את אדניו. מה זה אדניו? זה אדנות, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. משה רבינו עליו השלום, הוא הקים את המשכן כדי להיות שיהיה לו אדון. ממש ויתן את אדניו וישב את קרשיו, יתקשר עם הקדוש ברוך הוא, ויתן את בריחיו, יתסגור כמו בריח רק עם הקדוש ברוך הוא, אין מקום ליצר הרע, ויקים את עמודיו.
ויקים את עמודיו להיות ממש כמו שיהיות עמוד, כמו עמוד. מה זה עמוד? עמוד שאינו זז. זה כמו קורה שאינה זזה. להיות עמוד כל כולו קשור עם הקדוש ברוך הוא. כמו עמוד שאינו זז. שישחק אדון אחד, זה הקדוש ברוך הוא. אין פה עניין שיצרה. זה קשה, אבל תתחיל. תתחיל והקדוש ברוך הוא יעזור. תתחיל. תתחיל. והקדוש ברוך הוא יעזור. זה פרשה מבהילה. פרשה מבהילה רבותיי. רבותיי, אנחנו מאחר ואנחנו רבותיי, עכשיו אנחנו הבנו את העניין הזה של כל העניין שהיצרה, שהיצרה רוצה שאדם יתפלל שגרת חיים, כמו כרגיל, אדם קם בשבע, הולך להתפלל, אחר כך הולך לאכול, זה או זה. מי אומר, הרבה פעמים אדם הוא קם, אולי אדם בבוקר הוא קם רק בשביל לאכול. הוא קם בשביל, אז הוא אומר, עד כדי שאני אוכל בזמן, אז אני אקום גם, ממילא אני גם אקום להתפלל, אז מה, ככה שאני אקום להתפלל מוקדם, ככה שאני יכול לאכול, אז לא, אני גם להתפלל, א', זה להתפלל, מה שאני אוכל אחרי התפילה זה כדי לתת לכוח, כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אבל צריך האדם שיהיה אמת עם עצמו, שיזהר שאדם, שלא ייפול, והיצר הוא חזק מאוד, הוא חזק מאוד, היצר רוצה לשבור את האחדות, ראיתם רבותיי, עניין האחדות הוא יותר חשוב מבניין בית המקדש. הרי היה רבותיי, בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, בגלל שלא היה אחדות. היה חשוב ציבור של רבינו העניין של האחדות, והיה כן. כשיש אחדות יש בורי עולם, וכשיש בורי עולם אז כבר בנית את עצמך להיות משכן לקדוש ברוך הוא. כבר במה שאתה, אחר כך מוסיף ומוסיף, זה רק אתה מחזק את הבניין. אבל עצם הבניין הוא ביקל, יודקי ובקי. זה היה עצם הבניין, יודקי. רבותיי, אנחנו רבותיי מתכוננים בעזרת השם לפסח, אז אתם כבר יודעים רבותיי מה העניין של פסח. אתם כבר יודעים רבותיי שבפסח כל השנה מדברים על פסח, כל השנה מדברים על פסח, מדברים, זוכים יציאת מצרים בלילות, בקריאת שמע, בבוקר, בברכת המזון, תמיד, תמיד, תמיד. אבל רבותיי, יש לנו בעיה. יש לנו קצת בעיה, פלא פלאים, שבליל פסח יש חובה לדבר על פסח, יש חובה. הרי כל השנים מדבר על פסח, לא בפסח, כמו שאומר, כל מי שלא אמר שזה בפסח, לא יצא לחוות, פסח מצא ומרו. וגם ראינו העניין של מעשה ובלעזר ובשבוע וכו' וכו'. ממש מדהים. אז הרי כל השנה אנחנו מדברים, מה הצורך בסיפור של לפסח ופסח? כבר אני יודע, מי לא יודע? פסח, כל אחד יודע מה זה פסח. מה הצורך בהגדה? והגדת לבינך, הרי כל השנה אנחנו אומרים, כל השנה שומעים שיעורים, שיחות וכו'. אלא רבותיי שבלפסח צריך שיהיה כמו סיפור מדהים, סיפור חדש ללא הרגל. רבותיי, כל השנה, מי אומר כל השנה, בקריאת שמע, מה שאני מזכיר את מצרים, זה מתוך שגרת החיים, מתוך הרגל. אבל פסח, מעשה ברבי אלעזר, שרבי אלעזר ביהושע, הרגישו בעצמם את הסיפור של יציאת מצרים. כמו שזה היה סיפור, סיפורם הפרטי, מעשה שהם מספרים, כמו שהם היו במצרים, והיו שם, עבדו 400 שנה, והתחילו לדבר על העשר מכות, הקעצה ים סוף, כאילו היה סיפורם האישי. זה הפשט של מעשה בלעזר וכו' וכו'. תראו רבותיי, כל זה למה? כדי שמי יודע, מי יודע אם לא היה עניין של סיפורים מצרים במשך כל השנה, שגרת חיים, מי יודע, מי יכול להגיד? רבותיי, אתם יודעים רבותיי, גם דוד המלך, הוא אומר, אחת שאלתי את השם אותה בקש, שבדי את השם, כאילו חיי, לחזות בנעמה של בקר, ויחלו. כי גם דוד המלך, כשהיה כל כך קשה מהקדוש ברוך הוא, פחד, אולי זה שגרת החיים, אולי זה רק הרגל, כל העבודה שלו זה הרגל. אבל ראינו רבותיי, מאחד היה קורא, אפילו לקטנים, מורה ורבי, אז כבר זה הרס, זה כבר הוכחה וראיה, שהעבודה שלו את הקדוש ברוך הוא, זה במידה הכי גדולה שאי אפשר לנו לתאר אותה. לא היה פה שגר חיים. חוץ מזה, היה מחזק את עצמו. דבר אחד שאלתי את השם, אותה בקש, שיפתי את השם, כל מחיי לחזות בעולם השם, ולבקש ביחלו, זה היה חשוב. תראו רבותיי,
אם בחוקותיי תלכו ומצוותיי, בחוקותיי זה עמל. כי העמל רבותיי מסלק את ההרגל. העמל ממש מסלק, לכן יש עמלה של תורה. אדם חרט, חרט רבותיי זה בעיה גדולה, חרט זה בעיה גדולה. רבותיי, אתם יודעים רבותיי שבעניין של אור כסדים, רבותיי, לא ראינו התורה שמדברת על הניסיון של אור כסדים. לא ראינו רבותיי, בכלל. אבל התורה מדברת על הרבה ניסיונות, על לך לך מארצך, על העקדה, ירידת מצרים, לקחת שרה. אבל העניין של אור כסדים, לא ראינו שהתורה מדברת בו. ולכאורה זה היה ניסיון גדול, שהיה יחיד מול רבים. רבותיי, תשמעו טוב. חייב שאברהם אבינו היו כולם קודש קדשים. כולם היו קודש קדשים. ממש. כולם היו קודש קודשים. כל הניסיון של אברהם אבינו נכתבו בתורה. אבל הניסיון של העקדה לא נכתב בתורה. למה לא נכתב בתורה? כי אברהם אבינו כל חייו היה קידוש השם. כל חייו היה מוכן למסור את נפשו על קידוש השם. רבותיי, היה הולך לישון על קידוש השם. היה הולך לאכול על קידוש השם. בשביל העקדה זה שגרת החיים. רבותיי, מי אומר שזכינו פעם לקדש את שם שמיים פעם אחת בחיים? מי יודע? אני לא יודע אם בכלל אם זכינו. העניין של אברהם אבינו, כל חייו היו מלאים קידוש השם. היה עליך הורגנו כל היום, היה מוכן למות על קידוש השם כל יום, כל רגע ורגע. כי אברהם לא הגיש שגרת חיים, לא הגיש ללכת לישון לפנק את הגוף שלו, לאכול לפנק, לא, מה שהכל היה בקידוש השם, בקידוש השם. לכן רבותיי, כשנוגע לעקדה, זה נכתב בעריכות, זה ניסיון, זה ניסיון ממש, הניסיון של העקדה, זה היה, לא היה נוגע לו, זה היה נוגע לו, לבנים שלו, לכלל ישראל, זה לא, זה היה, לכן התורה כתבה את זה בעריכות. רבותיי, התורה כתבה רוב הניסיונות שקשורים באברהם אבינו, שקשורים בו ואחרים, כשהיו ניסיונות גדולים שאחרים היו עמו, שבאו לו מהקדוש ברוך הוא. אבל כשהגיע לניסיונות הפרטים שלו, איך שהיה חי עם הקדוש ברוך הוא כמו אור כסדים, התורה לא כתבה. למה? אם את צריכה, הייתה צריכה לכתוב כל הניסיונות הפרטים של אברהם אבינו, ניקח כל היריעות שבעולם, זה כטיפה מן הים, אם נכתוב. אי אפשר. לכן רבותיי, אברהם אבינו עליו השלום, אי אפשר לכתוב, למה? כי כל חייו, לא היה בן רגע של הרגל, כמו שכתוב, ראיתי בספרים שאומרים, שאברהם היה זקן בא בימים. מה זה בא בימים? ראיתי בספרים שאומרים שהימים שלו היו מעידים עליו שהוא לא פספס אף רגע מהחיים שלו. לא פספס. לכן התורה רק מדברית ברמז. כתבה אור כסדים. אור כסדים. בכלל התורה, כי כל החיים של אברהם אבינו נעשו ממש במסירות נפש גדולה גדולה גדולה. תסתכלו רבותיי בפרשת החרימות, למעשה פרשת החרימות היא פרשה מבהילה, שם באמת למה הפרשה הזאת קוראים לה החרימות? מה הוא הקשור אומר לי? אהרון ואל יבוא בכל עת אל הקודש. תתארו לכם רבותיי, אהרון אבינו, אהרון הכהן עליו השלום, רואה את השני בנים שלו מתים בחנוכת המשכן. תתארו לכם רבותיי באיזה מצב היה אהרון. עד שאברהם משה רבינו עליו אמר לו, טוב, תמיד חשבתי ואתה ואני יתקדש, המשכן יתקדש ובאתה ובאני. למה? כי המשכן הוא צריך להיות דוגמה שכך צריך להיות הבן אדם. קדושת המשכן זה קדושת האדם, ועשו משכן שכנתי בתוך בני ישראל.
מאחר והוא עניו אתה הגדולים, אז הוא ביהו ובך התקדש. ועכשיו שנדע ואהבו נתקדש במקדוש ברוך הוא, אז הם יתגדלו. מה כתוב? בידום אהרון. אהרון שתק. לא דיבר. אבל רבותיי, תתארו לכם, כל יום שאהרון היה מגיע לבית המקדש, היה מסתכל על אותו מקום שבו מתו הבנים שלו. אז פעם הראשונה, הוא יזכור אותם קצת, אבל מאחר ואסור לו לחשוב עליהם, אז עלול שיבוא לשגרת החיים, שישכח. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אחרי מות, שמע, אל תשכח אהרון, לא בגלל שהם מתו, ויבוא זמן, ותשכח אותם אלף שלך, תשכח מה שקרה פה. תיזהר, אל תשכח. אל תיכנס למצב הזה של שגרת חיים, להרגל. לכן לפחות פעם בשנה. כשאתה בא לי כאן, תזכור מה קרה לבנים שלך. לכן רבותיי, אנחנו כל יום כיפור, אנחנו זוכרים מה שקרה לנדב ואביהו. שאנחנו לא נשכח. אסור לנו, רבותיי, להתרגל למצב. אם צדיק נפטר, הנה עכשיו, מה הרב שח נפטר, נשכח. רבי אלעזר עליו השלום נהרג. נו, כבר לא מדברים עליו כמו שהיינו מדברים עליו פעם. גם מיכאל לפקוביץ' עוד באמצע השנה. כמה גדולים, כמה צדיקים, הלכו לנו בשנים האחרונות הללו. מי נשאר לנו? אז אנחנו מתרגלים. איפה הגדולים, ועלינה, איפה הגדולים? איפה? זהו. איפה הגדולים? אולי רבותיי זה אחד, אמר לי, אז עכשיו מי בתור? פעם היה זה הרב, פעם זה, ועכשיו הנה כמה רבנים חולים, מי בתור? מי ייקח את המקום שלהם? אמרתי לו, אנחנו בעמות הרבים, הולכים ומתמעטים לנו הגדולים. אז לפחות רבותיי, שאלה הגדולים שהלכו לנו, נמשיך להיות קשור אליהם. כי יש, למה? כי פשוטו כמשמעו, ואל יבוא, שאנחנו לא נבוא לתוך הרגל שזהו, כי אם נבוא לתוך הרגל, להרגל שנפטרו, אז גם אנחנו נתפטר מהקשר שלנו איתם. להיפך, אנחנו צריכים להמשיך אותם עלינו ולהגיש בהם כאילו הם חיים עוד חיים, אנחנו לא נשכח אותם. השנה שעברה בעמות רבים נפטרו במרוקו, וזה השעור הזה נשמעת, אלה השני צעירים שמתו במרוקו על קידוש השם, שנמתו בפיצוץ, לסעוד ומיכל וזמן, שהשנה הזאת היא שינת זה. זה כבר שנה מפטירתם. רבותיי, תתארו לכם, רבותיי. הנה כבר שנה עברה. הוא ואשתו הייתה בהיריון, בשניהם היו צדיקים. האישה הייתה ממש, הייתה בלנית, הייתה אישה צעירה, מודרנית, וחזרה בתשובה, והלהיבה אנשים בשחי, ללכת למקווה, והוא דאג לאנשים שעשו מניין ספרדי, ודאג להביא חזן ספרדי כדי שיתפללו עם נוסח ספרדי. ממש, בעמות הרבים הלכו לעולמם. הנה שרה, זה כבר שנה עברה, התרגלנו למצב, הנה עכשיו מתו, זהו זה. בכינו, הנה כבר אין דמעות, הדמעות התייבשו, זהו זה, אנחנו כולנו מדברים עליהם. אסור לנו לבד לבוא, לכן אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, תהיה ואל יבוא בכל עת אל הקודש, למה? ואם אתה בא, אתה תתרגל שפה הבנים שלך מתו, ואחר כך זה לא תתרגל, לא, אז לפחות פעם בשנה תבוא, כך שתזכור, כך שכל עם ישראל יזכור, ויפחו את הבכה אשר שרף השם ככה, זכות אל אותם צדיקים, תכפר בעדם. אסור לשכוח, שזה שגרת החיים. כל יום יבוא אהרון אל הקודש, כל יום יבוא, בהתחלה יהיה בשוק, בנים שלו מתו פה, אחר כך תתרגל, לא, כדי שלא תתרגל, אז לפחות תבוא פעם אחת בשנה, אתה, ופעם בבקשה תזכור את הפר, פעם בבקשה תזכור מה חנוכת המשכן, מבהיל רבותיי, מבהיל. רבותיי, לסיום הדברים, כמו שאתם יודעים, גם אצל יתרו, אנחנו רואים שיתרו שמע קריאת ים סוף ועמלק. אני מבין קריאת ים סוף, ניסים ונפלאות. אבל עמלק, מה היה בעמלק? איזה נס היה? שבט של רשעים, באו ללחם, יצא עליהם יהושע, והרג אותם. זהו, זה גמרנו. אלא רבותיי, לא לשכוח.
רבותיי, הנשק יד ים סוף הוא הלהיב את יתרו, הלהיב אותו, אבל יתרו התחיל להתרגל לנס שנעשה. אני מכיר הרבה אנשים שקרה להם נס גדול, ואחר כך זה נשכח ממנה, התרגלו לנס, אז כבר זה כבר לא נקרא נס, כבר בראש שלהם, והיצרה יכולה אפילו לבוא להגיד עליה, זה לא היה נס. רבותיי, הגויים היום, להבדיל, אומרים כי עד ים סוף לא היה, זה היה כמו צונמי, זה מה שהיה, הים הלך אחורה, ואחר כך חזר, כמו צונמי, והרג את חיל פרעה. כך הגויים אומרים. טוב, להבדיל בקודש לחול, זה עמלק. זה עמלק של הדור שלנו. המדע רוצה להסביר, כי היום מצאו דברים בים של המצרים, שיתראו בים. אז איך מתרחצים מה שהיא? איך מתרחצים? מוצאים שתשורות לזה. רבותיי, יתרו התחיל להתרגל לנס שנעשה שנעשה בקיעת ים סוף. וזה פשוט, שמע, קיעת ים סוף ועמלק. עמלק זה הרגל. וכשאדם מתרגל לדבר, נולד בו ספק. אז כשהתחיל להגיש יתרו, שהנס ששמע על קיעת ים סוף, זה התחיל להיות שגרת החיים, ומזה יכול להיוולד, או להיות איזו יצירה של איזה ספק, מיד בא. בא. תראו רבותיי מה כתוב. ויחנו ברפידים. מה זה ויחנו ברפידים? ישבו רפידים בדברי תורה. כשיש הגל בחיים, האדם טובע בהגל. ואז מתקרר. צריך תמיד לנסוע ולנסוע. ואל יבוא בכל עת על הקודש. האדם אסור לו להתרגל. השם לא רצה שאהרון יתרגל למצב של מיטת הבנים שלו. וזהו, זה לא. עוד פעם אחת בשנה יבוא, כך שתמיד יזכור מה שקרה פה. אסור, רבותיי, כשאדם רואה איזה נס, צריך מיד להתעורר, כמו רבותיי, כדי שאנחנו לא נעשה מסיפור יציאת מצרים כסיפור של שגרת החיים, אז מיד אנחנו עושים, חייב האדם להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. רבותיי, כמו שאתם יודעים, רבותיי, אנחנו אומרים, אני מאמין, ודאי שאני מאמין. וכי זה בעיה? כן. זה לא בעיה, אבל זה בעיה. נו, אומר שאתה אומר, אני מאמין רק מתוך רגל. הבוקר שמעתי אדם, היום אני מאמין דודודודודודודו באיזה מרוצה. אחר כך התחלתי לשאול לעצמי, האם בכלל הוא מבין מה שהוא אומר. רבותיי, יש כבר אנשים שהתרגלו. ואני עכשיו רוצה לסיים בדבר אחד. תסלחו לי שמה שאני רוצה להגיד לכם. אני יודע שסבלתם השבוע הזה. אני יודע שבאמת כל יום הייתי מתקשר לרב תורג'מן, או הייתי מתקשר לרבי אליהו אחי שיחיה, או הייתי מתקשר, גם אם ניסיתי להתקשר לרב סידבון, אבל שלושה פעמים התקשרתי אליו, לא יודע מה, אולי לא עלה בטלפון. הייתי מתקשר לראות, הייתי מתקשר לעמוס, הייתי מתקשר לדעת מה מרגישים, מה המצב. אבל איני מה ששמעתי. שמעתי שיש אנשים שכבר התרגלו כבר לטילים. ולהפך היו עולים לגג לקחת תמונות של שני טילים שמתנגשים. רבותיי, הרי יש ספק. יש ספק מוות. אולי הטיל הזה ייפול על אותו בן אדם שעלה לגג. כבר כל כך שמעו, כל כך אנשים שמעו את הזעקה, התרגלו לשגרת החיים, כאילו אין כלום. ולהפך, עולים לגג, נסתכל איך השני טילים נפגשים ומתפוססים ולוקחים תמונות ושוכחים מהשכנה. רבותיי, יש אנשים שכבר התרגלו לספק מוות, אולי ימותו, אולי זה סכנה, אולי חתיכה מהטיל ייפול עליו, על הראש שלו ויהרוג אותו. לא, כבר זה התרגלו. אוי, על ההגל, על ההגל. ההגל, מה יכול לעשות ההגל? רבותיי, גם באני מאמין, יכול להיות הגל. גם יציאת מצרים, שאנחנו כל יום, יכול להיות הגל. גם אצל אהרון, תתארו לעצמם, אהרון, קדוש השם, שכתוב עליו, בידום אהרון, גם עליו הקשחות דאג, אולי יתרגל למה שקרה לבנים שלו, עובדי שיכנס כל יום אל הקודש.
לכן הקדוש ברוך הוא נתן לו עצה. רבותיי, בתפילה אדם יכול, אדם יבנה עצמו להיות משכן לקדוש ברוך הוא. אולי הרגל יעשה את שלו. עכשיו כשהוא רצה שילמידו משה רבינו איך עובדים את הקדוש ברוך הוא, אפילו יתרו עם הנס הגדול ששמע ויחי אותו יום יום, התחיל קצת לדאוג, אולי זה הרגל, אולי יתרגל לזה, וכשהרגל יבוא אז הספק התחיל להיכנס. לכן מיד כששמע עמלק בא, הבין שהעמלק הזה זה להזהיר אותו עד כמה הרפיון בתורה יכול לגרום לרפיון בתורה, יכול להביא את הספקות בראש של האדם. רבותיי, אומר רבי נשחי, קדיש לכל בכור, שתקול רבי נשחי מה אומר, עד כמה אדם צריך לקדש את המחשבה. המחשבה היא בכור, היא הבכור של המצווה. כאילו לא, המחשבה לא הייתה נעשית המצווה. רבותיי, והתחלתי לחשוב, ואז בדיקה שהקדוש ברוך הוא אומר, מצרף מחשבה טובה למעשה. למה? למה השחק הזה? בשביל מה? הקדיש לקובך, המחשבה של עצם עשיית המצווה, זה כבר קדושה אצל הקדוש ברוך הוא, והנה חשובה כמו בכור למצווה. למה? למה? רבותיי, לפי מה שאנחנו אומרים, זה מובן. כי פשוט, הקדוש ברוך הוא רוצה להזכיר לך, אם אתה לא משקיע במחשבה עוד דברים טובים בה, אז המצווה שאתה תעשה היא תהיה נעשית כשגרת החיים. תשקיע קצת קדושה במחשבה. חשבת לעשות מצווה, לפחות תשקיע בה קצת, ככה שהמצווה תהיה נחשבת למצווה שלמה בתכלית, לא כמצוות אדם לומד. רבותיי, שמעתי מאיזה חסיד סיפור על איזה עני שבא לרב וביקש ממנו סכום גדול, סכום אדיר של 300 רובל. הרב אמר לו, אדוני, זה הסכום אדיר שאתה מבקש ממני, וכאשר אתה לא חסיד שלי ואתה מדבר עליי לשון הרע, ושמעתי שאתה לא מסכים עם השיטה שלי, ושמה לתת לך? אז אמר לו, אני יודע רבי, אתה צדיק, אני יודע שאני מבקש סכום גדול, ואני יודע שאני לא אדם שלם, אבל אתה צדיק. אז אמרו בסדר, רק בגלל ש... לא בגלל שאני צדיק אני רוצה לעזור לך, אני בגלל שאני חייב לתת לך, כדי שאני לא רוצה כמו להתנקים ממך, אני אתן לך. אז הגבאי בא לרב, אמר לו, כבוד הרב, סכום של 300 רובל זה סכום אדיר, זה יותר מדי, תן לו חצי, יש הילדים שלך, יש אשתך, יש הרבה. אמר לו, אתה צודק, אז תן לו חצי. אמר לו, בסדר, תודה רבה, כבוד הרב, עכשיו אתה נשמע הגיוני. אחרי כמה זמן, אחרי כמה דקות, הרב קורא לו, אומר, גבאי, בוא אדוני, כמה אמרתי לך לתת לו מקודם? אמר לו, אמרת לי לתת לו מקודם 300, ואחר כך שכנעתי אותך לתת לו 150, והסכמת. אמר לו, בסדר, הסכמתי, אבל אני מעדיף שתתן לו את הסכום הראשון שאמרתי. אמר, כבוד הרב, למה? אמר לו, שמע, הסכום הראשון שאמרתי זה בא מעומק הלב, זה בא מהמחשבה הראשונה, וזה סימן שזה בא מאת השם. הסכום השני של 150 הוא לא יכול לבוא מאת השם, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שניתן פחות ממה שאדם חשב לתת. אז סימן שהמחשבה השנייה זה שמחשבה של היצרה. אז אני לא רוצה לתת את הסכום הזה שבא מהיצרה. אני מעדיף לתת את הסכום שבא לי מהקדוש ברוך הוא. ותאמינו לרבותיי, כששמעתי זה הסיפור, אמרתי עד כמה דברי בן איש חי הם צודקים. קדיש לכל בכור. כשאדם חושב לעשות איזו מצווה, היא כבר יזהר שלא חס וחלילה לבטל המחשבה הזאת, ויעשה דבר יותר קטן מהם. למה? כי מאחר הוא חשב לעשות את המצווה הזאת, נשימה שהיא באה לו מהקדוש ברוך הוא, והיא צריכה להיות נעשית על הצד הכי טוב ולא פחות. רבותיי, כל זה כדי שלא ניפול בשגרת החיים. רבותיי, תשכחו,
מהטילים, מה שהיה לכם השבוע הזה, למדנו שגם אנשים התרגלו לטילים. אישה אמרה לי, אני כשאני שומע את הזעקה, אני ממשיכה לישון, כבר נמאס לי לקום, ולברוח לממד. כך אמרה לי. אמרתי לה, איזה סכנה. אבל התרגלנו. אמרתי לה, אבל מי יודע? אמרה לי, אני לא רוצה להסתכל על מי יודע. אחד מי יודע, אני לא רוצה לדעת מי יודע. אני כבר התרגלתי. אמרתי לה, אבל זה סכנה. זה סכנה גדולה, זה אסור. זה פיקוח נפש. התחלתי לתת לה מוסר, שאסור לה לסכן את המשפחה שלה, שימשיכו לישון כשאישה זעקה. רבותיי, אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, ושהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לנו להיות משכן לקדוש ברוך הוא, משכן ממש משכן להשכת השכנה, שהשם יזכה אותנו להיות כולנו באחדות, אחד אוהב את השני, אחד סולח לשני. ומי יודע רבותיי מה שקרה השבוע באשדוד ובכל האזור, בכל הדרום, זה רבותיי זה כדי לדברים כאלה אף פעם לא שמענו אותם, בונות של עולם, זה דברים מבהילים, זה דברים ממש מבהילים ומפחידים, מפחידים. אבל הנה זכות התורה עומדת. התורה זה היא כיפת הברזל. התורה היא הכלי נשק. כיפת הברזל זה הכלי זין, שזה התורה הקדושה, שהתורה מגין המצולי. אז לכן רבותיי, אשריכם שאתם חזרתם לשגרת הלימוד, ושהשם ייתן לכם ברכה והצלחה, ותזכו בזכות אבותיי הקדושים, תזכו להרבה נחת, והרבנים, שהשם ייתן לכם ברכה והצלחה, איכות ימים ושנים, ותזכו בעת השם, כולנו יחד, לביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן כי רצון.